להגיע בסוף לקבלה בשנת 2010. אנחנו נדבר היום על תנועה השבתאית, אבל לפני כן אני רוצה עוד לחזור, בגלל שהרגשתי שהשיעור של קבלת הארי בסוף היה קצת ככה גדוש ולא הספקתי, ודברים גם רלוונטיים להמשך, גם להזכיר לנו קצת את ה... איפה שהיינו, בגלל שהדרו בינתיים שבועיים מהשיעור האחרון. אז להזכיר לכם, כן, אנחנו דיברנו על קבלת הארי, ואני הצגתי את העקרונות המרכזיים של קבלת הארי, ותוכלו לחזור ולמצוא אותם גם מפורטים מאוד במאמר מאוד יפה של שולם, שנתתי לכם לקריאה בביבליוגרפיה. שלושת העקרונות החשובים בקבלת הארי הם העיקרון של הצמצום, לפני בריאת העולם האל מצמצם את עצמו, כן, ובעצם בורא, וגם בעצם מתפתח בעצמו, יש איזו התפתחות בתוך עולם היראות, בתוך החלל הפנוי שמתפנה בצמצום. התהליך השני המרכזי הוא התהליך של שבירת הכלים, באותו מהלך של התפתחות עצמית של האלוהות, של הזרימה החדשה של האור האלוהי לתוך החלל הפנוי, וההיווצרות של, בעצם של עולם הספירות, חל איזשהו שבר. השבר הוא שבר שבו הכלים שבהם זורם האור האלוהי לא יכולים לשאת את האור האלוהי, אלה הם בעצם הכלים של הספירות, והספירות הנמוכות, שבע הספירות הנמוכות נשברות. כן, לזה קוראים שבירת הכלים. בעקבות שבירת הכלים קוראים שני כמה תהליכים, כן, זה פותח בעצם פתח לכמה תהליכים. חלק מהאור, ומרבית האור האלוהי שזרם בכלים השבירים, חוזר למעלה לספירות שלא נשברו, שזה כתר, חוכמה ובינה, הם חוזרים, האורות חוזרים לספירת בינה, ובעצם משם מתחיל תהליך, זה התהליך של התיקון, שהספירות נולדות מחדש, כן? כביכול נולדות מחדש, ואז הן מאורגנות בצורה חדשה. זו הצורה החדשה, אלה הם הפרצופים של תורת הארי. אבל, זה חלק מתהליך התיקון, לידה מחדש באיזשהו ראורגניזציה של האור בצורה סולידית יותר בעולם האלוהי. אבל מה קרה עם הכלים שנשברו? הכלים שנשברו נופלים למטה לחלל של אותו, לקרקעית של אותו חלל פנוי, שהשם שלו הוא תהירו, כן? הם נופלים למטה, ובעצם מהקליפות האלה נוצר העולם שלנו. כן? העולם שלנו הוא עולם של הכלים השבורים. אלא שבתוך הכלים השבורים, כן, יש, נשארו טיפות של האור האלוהי שמרביתו עלה למעלה חזרה לעולם האלוהות ונולד מחדש. כן? בתוך הקליפות השבורות האלה, הכלים השבורים, החלקים השבורים של הכלים שנפלו למטה, נשמר קצת, כן, כמו מעין לחלוכית של האור האלוהי. יש קטע יפה, אני חושב שהוא לא קראנו אותו, אני חושב שהבאתי אותו לפניכם, שמתאר את שבירת הכלים כשבירה של כלי, כן, של כלי חרס מלא בשמן. כן, הכלי עם השמן נשבר, רוב השמן זורם מהשברים, כן, זה האור האלוהי שחוזר לעולם האלוהות, אבל בכל זאת בשברים עצמם, כן, נשארת קצת לחלוכית של השמן. כן, אז אלה הם הניצוצות הקדושה שנמצאות בעולם הזה. עכשיו, כאן אולי מתחיל אחד המיתוסים, או התפיסות החשובות ביותר של קבלת הארי. תהליך התיקון, אמרנו, חלקו מתנהל למעלה, בלי קשר למעשה האדם, אבל למטה מתחיל תהליך של תיקון שהאחראי לו הוא האדם. אדם הראשון נברא כדי לסייע או כדי להפריד את ניצוצות האור שכלואות עדיין בעולם הקליפות. להפריד אותם ולהעלות אותם חזרה לעולם האלוהי. הוא צריך לעשות את זה על ידי מילוי ההוראות שהוא מקבל מאלוהים. אלא מה עושה האדם הראשון? עושה את זה? מקיים את זה? חוטא. הוא חוטא ובכך הוא אפילו מעצים את, כן, את ההישקעות של האורות האלוהים בתוך עולם הקליפות.
כן? צאצאה, ובעצם בעיקר עם ישראל, מקבל את ה... מקבל על כתפיו את אותה שליחות, כן? שהייתה של אדם הראשון, להמשיך ולהעלות את הניצוצות. מה הדרך להעלות את הניצוצות? קיום המצוות, כן? אוקיי, אז בואו נקרא רק עותק קטע לוריאני אחד לפני... לפני שנעבור לשבתות. עכשיו, באיזשהו שלב, על פי, כן, אותו קטע מקבלת הארי שנקרא משער הגלגולים, להזכיר לכם אחד מהטקסטים של חיים ויטל, עריכת כתבי הארי, שער הגלגולים, אחד משמונת השערים, באיזשהו שלב, אומר חיים ויטל בקטע הזה, השכינה מצטרפת לבני אדם. היא רואה שעם ישראל לא מצליחים לעשות את המשימה הזאת לבד, ולכן הקדוש ברוך הוא שולח, כן, או מעולם הספירות, השכינה נשלחת גם כן לסייע באותה מלאכה של ליקוט הניצוצות. חיים ויטל, כן, ומיום שנחרב בית המקדש, כמובן חורבן גם בית המקדש, עוד אינדיקציה, עוד איזשהו תהליך בה, כן, בסדרה הזאת של המשברים שקורים בגלל שעם ישראל לא ממלא את התפקיד שלו. ומיום שנחרב בית המקדש, זו מלאכתו התברך עד שיחלה מלאכתו ללקוט כל הנשמות שנפלו בין הקליפות של האדם הבליעל ונתערבבו בו מראשו ועד למילה. כן, יש לנו כאן גם האדם והבליעל הזה. זה האדם ההפוך של... אוקיי, כן, זה בעצם, כן, זה אפשר... אלה הם כוחות הרע, אבל בקטע הזה כוחות הרע מזוהים עם העולם הזה, כן? זה עולם הקליפות, עולם הכלים השבורים מכנה אותו בשם האדם הבליעל. תראו כאן, לפי הדימוי כאן הוא מסודר גם כן, גם כן, גם העולם שלנו, גם כוחות הרע, מסודרים בצורה של אדם. והתערבבו בו מראשו ועד רגליו, כן? ללקוט את כל הנשמות, הנשמות אלה הם... כן, שרידי האור האלוהי משבירת הכלים הראשונה, ושרידי נשמתו של אדם הראשון, שכאשר הוא חטא, גם הנשמה שלו התפזרה לנשמות רבות שנפלו לתוך עולם רחוק. ועד שיגמור ללקט, אפילו אותם שנפלו עד הרגליים, אין המשיח נגלה ואין ישראל. כן, אז צריך ללקוט את כל הניצוצות האלה עד אלו, כן, של הרגליים של תחתית העולם, כן, עולם החומר, עולם הבא. ואומנם, אין השכינה מלקטת אותם, אלא על ידי מעשי התחתונים ותפילותיהם. זה לא מולדת תחתונים? לא, על ידי מעשי התחתונים ותפילותיהם. מעשי המים התחתונים? נשים. בני אדם, כן, ותפילותיהם, כן, זה אותו עיקרון התיאורגי שוב פעם חוזר. העבודה הזאת של הליכוד נעשית על ידי מעשי התחתונים ותפילותיהם. בסוד, תנו עוז לאלוהים. לא יודע אם אתם זוכרים מהסמסטר שעבר את הפסוק הזה, עוד פסוק שפורש, כן, במשמעות תיאורגית על ידי המקובלים. תנו עוז לאלוהים, חזקו את אלוהים. וכפי גדר מעשי התחתונים, כך גדר הוצאת הנשמות והניצוצות בהם. על פי הפעילות שלנו, כך אנחנו, כן, באותה פרופורציה, ייצאו הנשמות והניצוצות מעולם החומר. יותר מעשים טובים, יותר הוצאת נשמות וניצוצות. פחות מעשים טובים, פחות נשמות. וכאשר יכלו הנשמות לצאת משם, אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים למצב האידיאלי. אם, כן, על ידי מעשינו ותפילותינו, אנחנו מצליחים להוציא את כל הנשמות והניצוצות מעולם הקורא. מה יקרה? כאשר יכלו הנשמות לצאת משם, אז גם שכינתו יתברך תצא משם. כן, אנחנו מעלים, כן, על ידי הפעילות האנושית, אנחנו מעלים את הניצוצות של שבירת הכלים הראשונה, הנשמות שנפלו עם חטא אדם הראשון, נשמתו של אדם הראשון שהתפזרה בעולם הזה, ומעלים גם את השכינה שנשלחה באיזשהו שלב לסייע לנו בתהליך הזה של העלאת הניצוצות. ואז, כאשר שכינתו יתברך תצא משם, יסתלק חיותם וימותו הקליפות והרשעה כולה כעשן תכלה, בסוד פסוק בילה המוות לנצח. רוצה לומר שהקליפות הנקראות מוות
יכלו ויבולעו ברגע אחד מסיבת הסתלקות שכינתו יתברך בתוכם וכל ניצוצות נשמות אשר ביניהם. אוקיי? אז סוף התהליך הזה, ההשפעה שלה, זו הגאולה, והגאולה כאן מפורשת כחזרה של כל האלמנטים האלוהיים, הניצוצות, הנשמות האנושיות, והשכינה עצמה, החזרה שלהם לעולם האלוהי, הפרדה גמורה שלהם מעולם החומר ועולם הרע, ואז מה קורה לרע? מה קורה לקליפות? נעלמות. אז זהו סוף תהליך התיקון, זהו תהליך התיקון על פי קבלת הארי. קבלת הארי, להזכיר לכם, כן, הארי נפטר בשנת 1572. אין לנו זמן לדבר על, על תהליכי התקבלות של קבלת הארי, והאמת שגם אני חושב שהנושא הזה עדיין לא נחקר מספיק, אבל מה שברור שבתקופה יחסית קצרה מאוד, השם של הארי, שמו של הארי כגדול המקובלים, כמקובל מאוד חשוב, ואחר כך התורות הקבליות מתחילות להתפשט, נפוצות, גם במזרח, גם באירופה, והופכות בתהליך יחסית מהיר, הופכות לשיטה הקבלית הדומיננטית ביותר. כן? קבלת הארי מאפילה על כל שיטות הקבליות האחרות. יש ויכוח בין החוקרים עד כמה התהליך הזה היה דרמטי. כן? גרשום שולם טען שבאמת תוך עשרות שנים, במהלך המאה ה-17, פחות או יותר על פי התמונה שלו, כן? כולם מכירים את קבלת הארי. חוקרים אחרים, גם משה גידל, שאתם מכירים כבר, וגם זאב גריס, שאולי חלקכם למד אצלו מהמחלקה שלנו, טוענים שהתהליך הזה היה הרבה יותר איטי, שאי אפשר לדבר על תפוצה כל כך גדולה, שפחות בקרב שכבות נמוכות יותר של האוכלוסייה, אולי שמוע להארי, אבל את עיקרי תורת להארי, שהם באמת די מסובכים, אנשים לא הכירו. זה ויכוח חשוב, והוויכוח הזה חשוב בעיקר לנושא שאנחנו נדבר עליו היום, לשאלת השבתאות. כן, בגלל שכבר נדבר על השבתאות, אבל גרשום שלום טען שהתפשטות קבלת הארי היא אחת מהגורמים המרכזיים לתופעה של השבתאות. כן, אידל וגריס טוענים שההשפעה של קבלת הארי לא הייתה כל כך חזקה, ואי אפשר לקלוט בה את התפרצות השבתאות. בכל מקרה, נדמה לי שהאמת נמצאת איפשהו בין שני החוקרים, בין החוקרים האלה. אני חושב שמבחינת חוגי העילית, המקובלים, אין ספק שיש תפוצה ודומיננטיות מאוד רבה לקבלת הארי. אני חושב שמצד שני שהטיעון באמת שכולם מכירים את קבלת הארי והמשקל שניתן לקבלת הארי בשבתאות, נדמה לי שהוא קצת מוסר. אבל בכל מקרה, קבלת הארי הופכת מהמאה ה-17 ובעצם עד ימינו לתחנה מרכזית מאוד בתולדות הקבלה. כן, אנשים בעצם קוראים, אני חושב שגם כיום, אין כמעט זרם קבלי שלא מבוסס למידה זו או אחרת על קבלת הארי. כן, קבלה להרבה מאוד מקובלים מן המאה ה-17 ואילך, זו קבלת הארי. אלה הם הטקסטים שהם קוראים, ואם הם קוראים טקסטים אחרים שנכתבו קודם לכן, כמו למשל את ספר הזוהר, הם קוראים את ספר הזוהר בעיניים של קבלת הארי, על פי אותם מושגים שאנחנו דיברנו, הצמצום הופך לרעיון מאוד מרכזי, שבירת הכלים, ובעיקר אולי התיקון. אוקיי, אז אנחנו לא נדבר על כל התהליכים שקורים במאה ה-17, שהם מאוד מעניינים, הדרכים שבהם קבלת הארי מתפשטת. דרך אגב, יש דבר מאוד מעניין מבחינת ההשפעה של קבלת הארי, שבעוד שאני חושב שאין ספק לגבי ההשפעה, אבל השאלה, ספרות, קבלת הארי עצמה, הספרים עצמם כמעט ולא נתפסים. כן, ההתפסה של קבלת הארי היא מאוד מאוחרת, בעצם מרבית הטקסטים של קבלת הארי נתפסו הרבה יותר מאוחר מהתקופה שאנחנו נדבר עליה אחרי השבתאות. כן, אבל מצד שני בדרכים אחרות, על ידי ציטוטים, על ידי כתבי יד, על ידי הוראה של קבלת הארי, היא הופכת לנפוצה. מה שכן ידוע במאה ה-17 דרך אגב זה האגדות על כוחו הפלילי של הארי. אלה הדברים הראשונים שנתפסים, אחר כך הייתי אומר קצת הוראות, איך לנהוג על פי קבלת הארי, דווקא האספקטים התיאורטיים של קבלת הארי, שבהם הוא מתאר את כל התהליכים בעולם האלוהות וכולי, הם אלה שנתפסים מאוחר יותר. אבל אנחנו מדלגים,
כן? אנחנו קופצים פחות או יותר מ-1572, קצת יותר, קצת פחות מ-100 שנה מאוחר יותר, לשנים 1665-1666, שאלה הם השנים שבהם מתגלה ומוכרז אדם בשם שבתאי צבי כמשיח, ובמידה רבה, הייתי אומר, אחוז מאוד ניכר, מרבית הקהילות היהודיות ברחבי העולם, מקבלים את הבשורה המשיחית של שבתאי צבי, כן? ומאמינים במשיחיותו. נדמה לי שאולי זה אחד מרגעי האחדות, כן, האידיאולוגית, הגדולים ביותר בתולדות היהדות, כן? שבאמת הקהילות מרוחקות ביותר הסכימו כולם על דבר אחד, המשיח הגיע והוא שבתאי צבי. עכשיו, בעצם כאשר אנחנו נדבר על השבתאות, אנחנו נדבר על שתי תקופות שבמידה רבה שונות זו מזו מבחינת המשמעות שלהם. התקופה הראשונה שאנחנו, כן, כשאנחנו מדברים על שבתאות, הרבה פעמים מדברים על אותם שנתיים שהזכרתי, 1665-1666, מרגע ההכרזה על שבתאי צבי כמשיח בשבועות שנת 1665, עד ההתאסלמות של שבתאי צבי כשנה יותר מאוחר, קצת יותר משנה מאוחר יותר. התאסלמות, כן, שבתאי צבי התאסלם שנה מאוחר יותר, כן? זה במידה רבה סיפור אחד של השבתאות. השלב השני של השבתאות הוא ההיסטוריה של התנועות השבתאיות לאחר המרתו של שבתאי צבי. לאחר המרתו של שבתאי צבי נשארו קבוצות די רבות, יחידים וקבוצות, שהמשיכו להאמין שלמרות שהוא התאסלם, הוא עדיין היה המשיח, ועדיין הם מצפים בצורות שונות לחזרתו השנייה של שבתאי צבי כמשיח. הקבוצות האלה, חלקם נשארו ביהדות, חלקם התאסלמו, חלקם התנצרו, חלקם קיימים עד היום. לקבוצות האלה הייתה השפעה מרובה, גם כן על תולדות הקבלה, ובעצם כשאנחנו מדברים על שבתאות, אנחנו מדברים גם, או השלב השני של השבתאות, זה תולדותיהם של אותן קבוצות שבתאיות לאחר המרתו של שבתאי צבי. ועל שתי התופעות האלה אנחנו נדבר היום. ואולי שאלה אחת שאתם יכולים לשאול, למה לדבר על זה, דבר שם זה נושא מרתק. איך זה שווה לדבר על זה, אני שמח לדבר על דברים מעניינים, אני חושב שאתם תמצאו, אני לפחות חושב שזה אחד מהפרשיות המעניינות ביותר. אבל בכל זאת, מעבר לזה שזה מעניין, למה להקדיש שיעור לשבתאות במבוא לקבלה? יש לך פיצה? הייתה איזושהי אווירה של שאלת הסודיות בעקבות הקבלה, שבעל התיקון של הארי, אני חושב... למה? מה הקשר של השבתאות לקבלה? כי הקבלה הפכה לנחלתם של המוני אנשים ולא של יחידי סגולה. הקבלה הפכה לנחלתם של... בגלל השבתאות. בגלל השבתאות. כי הם חשבו שהגאולה זה לעלות לארץ ישראל. לא, אבל יש הרבה סיפור, היו עוד כמה פרשיות משיחיות חשובות, ואני לא הזכרתי אותן במבוא לקבלה. היו עוד, עכשיו תצאו לא המשיח הראשון. אני חושב... הוא גם לא אחרון. כן, גם לא אחרון. אני חושב שההשפעה של שבתאי צבי הייתה כל כך חזקה, שכשאני קורא את זה, תמיד יש לי הרגשה, לא שואלים בהיסטוריה אף פעם אם ואילו, אבל לפי דעתי, שבתאי צבי, אילו היה מצליח, ייתכן שדת הרביעית הייתה קמה בעולם. זו התחושה ש... כן, עדיין, אבל למה זה שייך לקבלה? זה כן, חלק. הבסיס של התנועות השבתאיות, זה היה כל העניין של הניצוצות, והרעיונות בעצם שלו. אוקיי, עוד משהו? כן, אמרתי, כן, נשאר. אני חושבת כמו שקבלה השפיעה על השבתאות, אחרי הנועה של שבתאי צבי, אוקיי, יפה, כן. יש פה איזה סוג של משבר זהות, לא? כי מישהו שמציג את עצמו מקבלי ואז מתאסלם, יש פה איזה סוג של ערעור, כאילו... כן, אבל עדיין משבר הזהות הוא לא מספיק בשביל לכתוב את הדברים. אבל אני חושבת שאמרתם... אמרתם, אני חושב שאמרתם את כל הדברים החשובים, וזה נכון, למרות שדרך אגב אני חייב להגיד שאני לא לגמרי
שלם עם הקדשה, כלומר אני חושב שבמחקר אולי הוקדש, ניתן תשומת לב רבה יותר מדי לשבתאי צבי כגורם מכריע בקבלה, מאשר כן, אולי אנשים אחרים שהיו יותר בעלי השפעה, אני לא אזכיר אותם, אבל עדיין כמו שאמרתי, בוודאי זה רלוונטי לקבלה, ובוודאי זה מספיק מעניין שחבל שלא לדבר על זה. על מה שאמרתם זה נכון. כן, דבר ראשון, השבתאות ספוגה במושגים קבליים. כן, כלומר, ההסבר על משיחיותו של שבתאי צבי ניתן במושגים קבליים, וההסבר לגבי התאסלמותו של שבתאי צבי מצד אותם אנשים שהמשיכו להחזיק באמונה שלהם, כן, אנשים שאומרים, הוא המשיח, הוא התאסלם, וזה בסדר שהוא התאסלם, את ההסבר למה המשיח צריך להתאסלם, הם נתנו במושגים קבליים. הסיבה השנייה, אותה תיאוריה שהצעתי, שאני לא בטוח שאני מקבל אותה, אבל שעצם ההצלחה של התנועה השבתאית, כן, נבעה בין השאר בגלל תפוצתה של הקבלה. כן, זו התיאוריה הגדולה של שולם, אחת מהתיאוריות שלו שנדמה לי הכי הרבה הותקפו, היא שבעצם, כן, קבלת הארי הכינה את הלבבות לאמונה, בגלל האלמנט המשיחי שלה, היא הכינה את הלבבות, כן, לאמונה במשיח שיגיע ויבסס גם את המשיחיותו על עקרונות לוריאליים. והסיבה השלישית, הנכונה מאוד, היא ההשפעה הגדולה של השבתאות על תולדות הקבלה המאוחרת יותר. כן? בסוף השיעור אנחנו נדבר על זה, שאלה האם השבתאות השפיעה על החסידות, יש לכך בסיס מסוים לפחות, ואולי באופן פרדוקסלי עוד איזשהו גורם, עוד דבר אחד שהוא בהחלט ברור ואין בו ספק, שבתאים פעלו בצורה מסיבית להפצתה של הקבלה. כן? אם לגבי הפצת הקבלה לפני השבתאות יש ויכוח בין חוקרים, אני חושב שאין ספק שהשבתאים תרמו מאוד להפצתה של הקבלה. בעצם בתקופת השבתאות ולאחוריה במאה ה-18, במידה רבה בהשפעת השבתאים, הקבלה הופכת לנפוצה ביותר בתרבות היהודית, יותר ממה שהיא הייתה קודם לכן, ואולי אפילו יותר ממה שהיא תהיה בין יותר מאוחר עד יומנו, אז מבחינה הזאת יש השפעה חשובה לשבתאות, ועוד איזו השפעה קצת פרדוקסלית, כן, שדווקא בעקבות ההשפעה העצומה של השבתאות על הקבלה ועל הפצתה, מתחילה להתעורר גם התנגדות בקרב העולם היהודי להפצתה של הקבלה. כן, תפיסות לגבי הסכנה שבקבלה, הסכנה בעיקר בפופולריזציה של הקבלה, מתעוררות גם הן בעקבות השבתאות. אז מכל הבחינות האלה, אני עכשיו הצדקתי למה אנחנו הולכים לספר את הסיפור של שבתאי צבי. אז בעצם עוד התקופה, כאילו, כבר שיהיה גיל 40, זאת אומרת, בגלל ההתעצמות. בדיוק, כמו שאנחנו נראה בסוף הלקוחים, נדמה לי בשיעור הראשון הזה, ש... לרוב איזשהו שלב, לבוא לקבלה, עולה עניין לא ללמוד קבלה לפני גיל 40. לא ללמוד קבלה לפני גיל 40, המקור של זה הוא בטקסט שאנחנו נקרא היום בסוף השיעור, שנכתב בעקבות השבתאות. אז מהבחינה הזאת היא עצומה בהחלט. אוקיי, בואו נתחיל לספר קצת על הגיבורים של הגיבור העיקרי של הפרשה, והוא שבתאי צבי. שבתאי צבי נולד ב-1626, מהו יום הולדתו? חשוב מה יום הולדתו של שבתאי צבי. תשעה באב, שנפל ביום שבת, כמובן. למה אני אומר ברור שתשעה באב? יש מסורת שהמשיח יתפלל בתשעה באב. הוא נולד באזמיר, אזמיר שבטורקיה, למשפחה ממוצא יווני, אבא שלו סופר, עושה גם במסחר עם סופרים אנגליים, ואנחנו לא ניכנס לזה, אבל הקשר עם הסופרים האנגליים ומגמות כנראה בקרב הפרוטסטנטים המשיחיים באותה תקופה, כנראה יש להם מקום משמעותי בתולדות השבתאות. אנחנו יודעים שהוא קיבל חינוך רבני, אנחנו יודעים שהוא עוסק בלימוד קבלה, אם כי אולי קצת בשביל לקלקל את התזה של השפעת קבלת הארי,
הוא עצמו אומר, ויש לנו עדויות אחרות, הוא לא התעניין בכלל ולא הכיר כל כך את קבלת הארץ. את הסיפור על הפצת הקבלה במאה ה-17, הוא לא הכיר, פשוט לא הכיר, מה שהוא למד זה בעיקר את ספר הזוהר. ספר הזוהר, זה הספר שהוא למד. עכשיו יש לנו, אין לנו תיאורים, יש לנו כמה טקסטים שהוא כתב בעצמו, ואנחנו נדבר, הוא לא אדם שכתב הרבה, אבל יש לנו איזשהו קטע שכותב אחד מחסידיו, אדם בשם אברהם לניאדו, שהוא נזכר באירועים שקרו עוד לפני התגלותו של שבתאי צבי כמשיח, וכאן אולי אנחנו יכולים ללמוד קצת על הדמות של שבתאי צבי. אחד מה... כן, שבתאי צבי, אנחנו תכף כבר נקרא את זה, אבל לצד האישיות הנעימה שהייתה לו, כנראה היה אדם מושך, היה אדם מאוד מוזיקלי גם, כמה עדויות מספרות את זה, אדם מלומד, אם כי לא תלמיד חכם גדול, היה לו גם נטייה להתנהג לפעמים בצורה משונה. ומה זה? להתנהג בצורה משונה. הוא היה עושה מעשים שאחר כך החסידים כינו בשם מעשים זרים, כל מיני טקסים משונים והכרזות משונות, היה נכנס לדיכאון, היה נכנס לפעמים לאיזושהי התלהבות אקסטטית מרובה, אולי עוד מעט קצת על ההבחנות הפסיכולוגיות של המצב הזה, בעקבותיהם הוא נאלץ לעזוב את עיר מולדתו, את איזמיר, והוא נדד ממקום למקום, כאשר בעוד, יש לנו עדויות על עוד כמה מקומות שלאחר תקופת מה, כן, מבקשים ממנו לעזוב את העיר, אתה מתנהג בצורה משונה יותר. ואז הוא מגיע לחלב, לארם צובה, וכאן שם פגש אותו אברהם לניאד, ושאחר תקופת לתוניח. וכשעבר מכאן בארם צובה, סיפר לנו את כל ענייניו, שמשנת הזאת, שנת הזאת זה שנת 1648, שנת תח, שנה דרך אגב שיש עליה, מה קרה בשנת תח? המליץ פרעות. יש לנו גם את הפרעות, וזו שנה שכבר מהזוהר יש לנו נבואות על זו שזו הולכת להיות שנה משיחית. איזה שנה? תח 1648. אוקיי, כשעבר מכאן בארם צובה, סיפר לנו כל ענייניו שמשנת הזאת נחת עליו רוח השם בלכתו לילה אחד חוץ לעיר, רחוק מן היישוב כשתי שעות, מופשט ומתבודד. עד ששמע כל אלוהים מדבר עמו. אתה מושיע ישראל, משיח בן דוד, משיח אלוהי יעקב. ובכן, מאותה שעה נתלבש ברוח הקודש ובהערה גדולה, היה הוגה את השם באותיותיו ועושה מעשים זרים כפי מה שנראה לו, שכן ראוי לעשות מפני כמה סיבות ותיקונים אשר היה מתקן. והרואים לא היו מבינים והיה בעיניהם כמתעתע. לפעמים השם ניסהו מניסיונות גדולים וקשים ממוות, ועמד בכולם. עד שבשנת ה' תכ"ה, 1665, בהיותו במצרים, ניסהו הקדוש ברוך הוא ניסיון גדול. שבח לאל יתברך עמד בניסיון. ואחר כך עשה השפעה גדולה בכמה תפילות ותחנונים שעוד לא ינסו. והיא באותו העת שעשה השפעה היא, נסתלק מעליו כל רוח הקודש ההוא, וכל ההערה היה כאחד העם, והיה מתנחם על מעשיו הזרים, כי לא היה מבין אותם שלהם כמו שהיה מבין בשעת עשייתם. אוקיי, מה אנחנו יכולים ללמוד על האדם הזה? מה אפשר ללמוד קצת על אישיות של שבתאי צבי, על ההיסטוריה שלו? אוקיי, טיפוס, אוקיי. דבר ראשון הוא אדם שהולך ומתבודד, מופשט ומתבודד, בשביל מה? להגיע ל... כן, אולי קצת דגם שמזכיר לכם, את הקבלה הנבואית ואת הקבלה, אולי משהו קצת מהדגם הזה, אדם שיוצא ומתבודד, כן, ומה הוא זוכה לו? זוכה לאיזושהי התגלות, ועל פי הדברים האלה, כן, לפחות משנת 1648, הוא חושב שהוא המשיח.
כן? אז דבר ראשון, אדם מתמודד עם שאיפות משיחיות, ראינו כבר טיפוסים כאלה, ראינו דמויות כאלה, 1648. שינויים במצבי רוח, זאת אומרת, מה אני אדיפרסיה? שינויים במצבי רוח, איך אנחנו רואים, יש, כן, יש תקופה שהוא, איך היא מכונה? בשם הערה גדולה, כן? זה איזשהו, כן, סוג אחד של התנהגות שבו הוא מרגיש שהוא מואר, הוא מתנהג כנראה, מה עושה בשעת ההערה הזאת? אוקיי, אז מה זאת אומרת הוגה באותיותיו? הוגה את השם באותיותיו, מה זה אומר? קורא בשם המפורש. קורא את השם המפורש, כן? לא מקובל. אז זה מה שהוא עושה, מה עוד הוא עושה? עוד מעשים זרים, כן? לא מפורט כאן מה המעשים הזרים, אבל מה שאנחנו יודעים, איך המעשים הזרים נראו לאנשים אחרים? תיקונים, שהוא עושה תיקונים. הם נתפסים כתיקונים, דרך אגב כאן, בכל זאת יש לנו איזה מושג של קבלה אוריאנית, תיקונים וסיבות ותיקונים אשר היה מוקד, אבל איך האחרים, איך המעשים האלה היו נראים לאחרים? לא מבינים אותם, אני לא יודעים. סמים. היה ביניהם כמטעתיע, מה זה אומר? לא? לא. הוא נראה כמו היה עושה, מתנהג כמו משוגע בדברים האלה, כן, פתאום אדם קם ונושא, כן, מכריז את השם, כן, מבטא את השם באותיותיו, כן, היום בבית כנסת, ולא בבית כנסת, אדם היה קם ועושה את זה, היה, כן, היה, אם היו מכתוב, כן, מה שקרה לי באמת גם לשעת עצמי, הוא עשה דברים יותר משונים, הוא ארגן לעצמו למשל חתונה עם התורה, טקס חתונה עם התורה, היה עובר על כמה מצוות ככה באיזה חגיגיות, היה כמה מעשים שהוא היה עושה, זה כן, איזשהו דברים משונים. כן, הוא הרי התגרש גם פעמיים ממנו, זה לא כל כך משנה. זה לא, אבל אם התחתן עם התורה. הוא נסע לאישה, כן, היסטוריה לא כל כך סיפרתי, זה היה, זה היה. זה היה אחרי זה כבר, אבל והזמיר הוא התחתן עם השרה. אוקיי, עכשיו, אבל מה קורה אחר כך? אז זה זמן ההערה, כן? הוא באופוריה, הוא חושב שהוא המשיח, הוא עושה כל מיני דברים משונים, נראה כמו משוגע, ואז הוא בדאון. כן, כנראה הדאון הזה הוא אותו ניסיון, מה זה הניסיון הגדול הקשה ממוות? להתאבד. כן, קשה לדעת, אבל אני חושב שהמילה שלך דאון היא כנראה נכונה. כן, כאן נאמר, כל ההערה היא הייתה מסתלקת ממנו, היה מתנחם על מעשיו הזרים, כי לא היה מבין אותם שלהם, כפי שהיה מבין בשעת עשייתם. כן? הוא לא מבין את התנהגות שלו, הוא בדיכאון, הוא מרגיש שרוח הקודש הסתלקה ממנו, את האמונה בכוחותיו, ביכולתו לעשות תיקונים במשיכיותו, כנראה הייתה מסתלקת ממנו. כן, האבחון ש... אני לא יודע אם שולם היה הראשון, אבל מקובל במחקר, האבחון של אישיות מאנית דפרסיבית. כן, הסימנים, אני לא מבין בזה הרבה, אבל הסימנים נראים, כן, באמת אופוריה ואחר כך דיכאון, מאפיין מאניה דיפרסיה. יש גם חוקרים שחולקים על זה, והם, כן, לא אוהבים כל כך את הניסיון לעשות, לתת פרשנות פתולוגית, פסיכופתולוגית, אני לא חושב שזה בהכרח יש בעיה עם זה, הבעיה לרוב היא לא עם... לא, עם הפרשנות היא שאין לנו מספיק נתונים לרוב בשביל להעריך באמת את הדברים האלה. לפחות חוקר אחד מציע ואומר לו, זה דגם של אדם, זה דגם טיפוסי של אדם קדוש דווקא בסביבה האסלאמית, כן, של הדרוויש המשוגע, כן, שההתנהגות המשוגעת שלו היא חלק מהקדושה שלו. אולי לא בהכרח שני הסברים שלו מתאים לאחד. זה רשום באיגרת של תלמיד שלו. כן. מה המהימנות של זה? עד כמה נשענים על כל הדברים? המהימנות של כמעט כל טקסט שאנחנו קוראים היא בערבון מוגבל. אבל בנו על זה תיאוריה, גרשון שלם בונה תיאוריה. על זה, מה נקרא? לא, על זה שיש את שינויי המצב רוח שלו, אנחנו שומעים כל הזמן. כלומר, זה עובדה שיש לנו מספיק עדויות עליה, זה לא מקור אחד שאומר. הוא מתאר את זה, שבתאי צבי מתאר את זה, תלמידים אחרים, כלומר, אפילו אנחנו נתקל היום על שבועות טקסט שיגיד את זה, כן? מהבחינה הזאת, זה שהוא עובר מנקודות
מאוד קיצוניות של מצבי רוח, זה מתועד בהרבה תמיד. אבל כמו שאמרת, אני חוזר ואני אומר, ושאתה תמיד שואל את השאלות האלה, גם בוודאי שכל תעודה היסטורית, אנחנו צריכים להתייחס, זה נקרא שנים יותר מאוחר על ידי תלמיד שלו, דווקא כאן, בדיוק בגלל שזה אדם שמאמין בו כמשיח, דווקא את הדברים האלה אני רואה ש... כן, זה שחשבו עליו שהוא משוגע, לא נראה לי שיש לו צורך להמציא את זה. כן, זה נראה, כן, כעדות די אמינה. שוב פעם, אנחנו יודעים על זה גם במקומות אחרים, שהוא מתנהג בצורה משונה, ושעד שמאמינים בו כמשיח, הדבר הזה גורם לכך שהוא מסתבך. כן, אנשים מבקשים לנו לעזור את הקהילות שבאים נמצא, בגלל שהוא עושה, כן, הוא מתנהג בצורה משונה. יש לי שאלה. איפה פה אנחנו מבינים שהוא נתפס כמשיח לא רק בעיני עצמו? לא, אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו, להפך, אנחנו מבינים שמשנת 1648 הוא נתפס כנראה כמשיח רק בעיני עצמו, אולי עוד אנשים, אנחנו לא שומעים על זה חוץ מזה. כן? ו-1648, אמרתי שאנחנו צריכים לחכות לשנת 1665, שאז הוא מתגלה כמשיח. עכשיו כאן, השנה של 1665 נזכרת, שנת תכ"ה, מה קורה, איפה הוא נמצא בשנת תכ"ה? במצרים. ומה קורה לו שם? דווקא אז הוא בניסיון גדול, כן? דווקא אז הוא נמצא במצב של ירידה. דווקא בשנת תכ"ה הוא נמצא במצוקה גדולה, עושה השבעה שלא ינסו הוא, ובגלל בזכות ההשבעה הזאת היא מסתלקת מעליו כל רוח הקודש. כן? דווקא בשנת תכ"ה הוא לא מאמין במשיחיות שלו, הוא חוזר למצב דפרסיבי או מצב נורמלי, אלא יש לו מצב. אז אם רק הוא ראה בעצמו שהוא המשיח. בעצם השבתאים, הכל כך מצאו בו, הוא מגלה מבחינת הקבלה הלך בשל הדואר, והדואר זה לא משהו חדש. אז מה בעצם מצאו? נכון, אז באמת כנראה די הרבה שנים לא כל כך מצאו בו הרבה. כן, כמו שאמרתי, כמה עדיפו אותו ממקום למקום, הוא עבר בנדל. אנחנו יודעים דרך אגב, לפני שהוא היה במצרים, הוא היה בשנת 1663, הוא היה בירושלים בתקופה מסוימת, שהוא גם כנראה עזב, עוזב למצרים. וכנראה, בעקבות האירוע הזה במצרים, הוא מגיע לעזה. הוא מגיע לעזה בגלל ששם הוא שומע, כנראה, הוא שומע על בחור מאוד צעיר שנמצא שם, שנתפס כאדם בעל, גם בעל ידיעות קבליות, אבל גם בעל יכולות, כנראה גם יכולות של ריפוי, וכנראה שבתאי צבי בא להתייעץ איתו ולהיעזר. ובעצם, תשובה לשאלה שלך, אולי המפגש עם אותו נתן העזתי הופך את אותה דמות שאולי לא היינו שומעים עליה בכלל, כן? אדם עם שאיפות משיחיות, אולי עם קצת בעיות נפשיות, כן? עם עניין לא מקובל מאוד, לא מקובל מאוד גדול, לא כותב ספרי קבלה, יכול להיות שההיסטוריה הייתה שוכחת אותו, כן? אבל המפגש הזה עם נתן העזתי הופך להיות למאוד משמעותי. נתן העזתי נולד בשנת 1644, בירושלים, תלמיד של מקובל אוריאני בשם יעקב חגיז, בעוד שבאזמיר קבלת הארי לא הייתה ידועה, בירושלים הכירו את קבלת הארי, כן, ונתן הזאתי שייך כן לדור השלישי בעצם של לומדי קבלת הארי. יש לנו עדות, שוב פעם כמו כל עדות אחרת, אבל הפעם הראו עדות שאותו נתן העזתי מספר לנו קצת על עצמו. הנה מי שהכיר אותי יכול להעיד עדות אמת, אמת, כי מקטנותי עד היום הזה לא נמצא בי שמץ פסול. וקיימתי התורה מעוני והגיתי בה יומם ולילה תודה לה. ומעולם לא רדפתי אחר תאוות גשמיות. ובכל יום הייתי מוסיף סיגופים ועינויים לכל מאמצי כוחי, ולא נהניתי כלל הנאה רשמית. ולמדתי תורה וטהרה עד היותי בן 20 שנים. ובשנת ה-20 התחלתי ללמוד ספר הזוהר ומעט מכתבי הארי ז"ל, והבא להיטהר מסייעים אותו מן השמיים. ושלח ממלאכיו הקדושים ונשמותיו הטהורות, והודיעוני הרבה מסודות התורה. ובאותה שנה, זה שנת... אותה שנה, ל-1665, הנה רוח על פניי יחלוף, תסמר שערת בשרי, וערכותיי דל לדה נקשה.
ואז ניבאתי נבואה גמורה כאחד מן הנביאים. ונשאר הדבר כמוס בליבי עד שהאוהל פרסם את עצמו בעזה. אוקיי. אוקיי, מה אנחנו יכולים קצת ללמוד? דבר שלו, באמת, בחור נורא צעיר, כן? אבל כבר בגיל 21, הוא כבר בקי גם בספר הזוהר, גם בקבלת הארי. מאוחר יותר, בניגוד לשבתאי צבי, שאמרנו שהוא לא כתב ספרי קבלה, יש לנו כמות די נכבדת של כתבי קבלה שכתב נתן לעזתי. דרך אגב, הם זכו להערכה רבה לא רק על ידי שבתאים, כן, שהאמינו בו כמשיח של... משיח של קנבי של שבתאי צבי, אלא גם על ידי מקובלים שאחר כך התנגדו ל... שהתנגדו לשבתאות, לא פסלו, היה להם קשה לפסול את כתביו הקבליים של נתן הזאת. כן, אז מבחינה הזאת יש לנו פרופיל אחר, אדם שבקי גם בקבלת הארי, אדם כנראה מלומד ויצירתי יותר משבתאי צבי, לפחות בתחום הקבלה, אבל אולי קצת דומה, כן, כמו שבתאי צבי, אנחנו רואים גם את האלמנט האקסטטי, גם הוא מתבודד, רואה חזיונות, זוכה לחזיונות וגילויים, אלא שבעוד שהחזיונות של שבתאי צבי מגלים לו שהוא עצמו המשיח, חזיונותיו של נתן העזתי מגלים לו שהמשיח הוא שבתאי צבי. אלה הם דברי... נתן העזתי. נתן העזתי. לא, אתה קורא שם. מה זה שם? זה דברים שמצוטטים על ידי, על ידי שולם בספר שלו, משם לקחתי. זאת אומרת, אלה דברי שלום. לא, אלה דברי נתן העזתי. אני פשוט הציטוט, הבאתי אותו מהספר של שולם, וכתבתי את המקום שממנו לקחתי את הציטוטים. תרצו לבדוק שהתאמתי נכון. אבל זה דבר רגיל שאנשים הולכים וחוזים חזיונות, גם הארי וגם המאג, כולם חזו חזיונות. בקורס הזה שמענו על הרבה אנשים שחוזים חזיונות, ואנחנו רואים כאן באמת שוב פעם במאה ה-17 המשך של חזיונות אחרים. להגיע לרקיע השמיני, זה לא לתגובות משהו. אוקיי. זה קורה בשנת 1665, שבתאי צבי בא ממצרים, נתן העזתי נמצא בעזה. ככל הנראה, דרך אגב, אנחנו יודעים שהזכרתי, נתן העזתי גר בירושלים עד שנת 1663, היה בחור בן 17 אז, שבתאי צבי חי בשנים האלה בירושלים. אז יכול להיות שנתן העזתי כבר בתור נער מתרשם מהגירוש מאותו דמות של שבתאי צבי, אבל האירוע המשמעותי קורה כשהם נפגשים בעזה, כנראה שבתאי צבי מגיע להתייעץ ולהיעזר בנתן העזתי. נתן העזתי נותן לו עזרה רבה בכך שהוא נכנס לטרנס בשבועות של שנת 1665, ומכריז לפני קהילה של נוכחים, כן, מתאים, היינו יכולים לחגוג את האירוע הזה של תחילת השבתאות, כן, שבוע שעבר. דרך אגב, אירוע, כן, מתי זה קורה? ערב שבועות, אירוע ש, כן, שמזומן, כן, שיש לו משמעות מיסטית, ושאנחנו יודעים על עוד התגלויות שקרו באותה תקופה. שבועות 1665, תיקון שבועות בעזה, נתן העזתי מכריז על משיחיותו של שבתאי צבי. ומכאן התנועה מתחילה להתגלגל, ובאמת באיזושהי תאוצה די מדהימה. רוב הקהילה, רוב הקהילה בעזה מקבלת את ההכרזה המשיחית, כולל הרב של עזה, רבי יעקב נג'אר. שבתאי צבי מכנס לבו פמליה, שאחר כך ממשיכה ותמשיך לסובב אותו באותה שנה, כן, נוהג מנהגי מלוכה ומשיחיות, מגיע לירושלים, מקיף את העיר, וחלק מהקהילה היהודית בירושלים הכירו אותו, רק שנתיים קודם לכן הוא היה עוד שם, ההתלהבות ממנו פחות גדולה בירושלים, חלק מהחכמים מתנגדים לו, חלק מצטרפים למחנה שלו. שבתאי נתן העזתי מתחיל לעסוק בהפצה
של הבשורה על משיחיותו של שבתאי צבי, כותב אגרות, שולח אותם, הוא מתחיל לכתוב כתבי קבלה, כן, בעצם את החיבור הקבלי, אני חושב, הראשון שלו, של פירוש של ספר הזוהר, כותב באותה שנה, והוא מסביר, כן, כאן אנחנו רואים כבר את המשמעות של קבלת הארי, הוא מסביר את המשיח הספציפי, הרי עכשיו יש לנו, כן, לפני, לא הרבה דיונים במשיח לפני שבתאי צבי. מה המשיח יעשה? מה השינוי של המשיח? עכשיו נתן העזתי, כן, צריך להסביר לקהל את ההתנהגות של המשיח הספציפי, שבתאי צבי. כן, וכמו שאנחנו יודעים, המשיח הזה יש לו נטייה להתנהגות קצת משונה. כן? אני רוצה להבין מה. רק בגלל נתן העזתי, שהוא כאילו בעצם הראשון שחשב שבתאי צבי קודם לכן, אין לנו עדות לכך, כן? אין לנו, יכול להיות שהוא סיפר את זה לעוד כמה אנשים, אנשים התרשמו. מה שאנחנו יודעים, שאחרי שאותה הכרזה של נתן העזתי, שוב אמרתי, כן, באמת, יש כאן בהחלט סיפור מפתיע ומרתק. אותו בחור בן 21 עולה, מתנבא, מכריז על המשיחיות של שבתאי צבי, הקהילה בעזה, רב הקהילה מאמינים בכך, ואנחנו רואים שמהר מאוד עוד ורוב אנשים מצטרפים לאמונה. אני לא, דרך אגב, אני לא, זה שאלה מעניינת כאן מבחינת השאלה, עד כמה זה צריך, למה זה קורה, האם זה כל כך מפתיע? אני לא בטוח שזה כל כך מפתיע. כן, כמו כל אירוע היסטורי אחר, אנחנו צריכים להסביר אותו, אנשים נוטים להאמין. העובדה שזה שלב מסוים, אולי אנחנו צריכים לשאול למה במקרים אחרים לא האמינו. לא, למה במקרה הזה? כן, אנחנו יודעים שהיו הרבה מאוד מקרים שמגיעים אנשים, מכריזים שהם המשיח, ואנחנו מאמינים בהם, כן, היה פה, כן, זוכרים, כן, לפני, כן, 2000 שנה, קצת פחות, כן, כן, מופיע בחור בנצרת, ומכריז על המשיחיות שלו, ואנשים מאמינים, ועד היום, כן, יש מיליוני אנשים שמאמינים במשיחיות שלו. לאחרונה, 2000 שנה מאוחר יותר, כן, מופיע משיח, וגם כן די הרבה אנשים מאמינים במשיחיות שלו. כן, זה קורה. אנחנו יודעים שזה אלה תופעות שקורות ומתרחשות, ואני חושב שכל אחד מהדברים לתת איזשהו הסבר למה האדם הספציפי. זה מכריז על אחר. זה יותר קל, ואם הוא מכריז על עצמו, אז... לא. דרך אגב, בכל המקרים האלה... מה המניע? בכל המקרים האלה יש לנו אדם ש... טוען למשיחיות ואנשים אחרים שמקבלים את המשיחיות ומכריזים ומכינים את הדרך. נדמה לי שזה דגם, דגם תמיד. המשיח שלא מצליח הוא המשיח שרק הוא מאמין בעצמו. ונדמה לי שגם במקרה שאדם מכריז על מישהו אחר שהוא משיח ואדם הזה לא מוכן לקבל על עצמו את המשימה, זה גם כן לא כל כך קורה. כן, אבל אלה הם העובדות ההיסטוריות. ברור שזה מה שקורה. ההקרבה שלו הייתה בזמן שהוא חי? הוא חי, בועט, פועל, כן? 1665, כן. התורה המשיח לא יכול להיות כשהוא חי או המשיח? כן. אז כמו המחכים, כמו שעכשיו מחכים להם קוראים לו שיחזור. כן, גם לפני, כן, 1676, הוא נפטר. אוקיי, עכשיו, כבר... זה לא פוגע, סליחה. למשל, גם עכשיו, בימינו אנו, הציבור על המשיח, לא, הוא התעלם. זה לא כל כך פוגע בתנועה. אני חושב שאחד הדברים שלימדתי את זה לפני 20 שנה, שבתאי צבי, אולי הייתי אומר, אה, זה נורא מפתיע, איך זה יכול להיות? אנחנו רואים שכן שהיום אדם בלב, כן, תנועה מאוד סולידית ואורתודוקסית, כן, מופיע, טוען למשיחיות, בני הקבוצה מקבלים את זה, כן, עולם לא, כן, זה קורה. דרך אגב, גם מאוד, אחד המחירים מעניין כמה זה לא דרמטי, כן, בעצם.
כן, גם מבחינת התנועה עצמה, גם מבחינת התגובות עליה, אבל אנחנו אולי יהיה לנו זמן לדבר על חב"ד המודרנית, אמרתי שאנחנו צריכים להגיע בסופו של דבר עדיין ל-2010, כן, אז יש לנו תהליכים. זה סיפור אחר. כן, לא הייתי נזהר מללמוד מכל אחד ולעשות את ההשוואות שנעשות, אני לא חושב שצריך לעשות אותם, זה סיפורים מאוד שונים. על מבחינת ההפתעה, איך אנשים, מה, אנשים מאמינים איתו, מישהו בא ואומר שהוא המשיח, אומר, ואנשים מקבלים את זה, כן, זה קורה. אגב, בשבתי צבי היו ילדים? בשבתי צבי היו ילדים, כן. בן אחד, כן, בני שאלו כמה בנים, אחד מהם שנולד אחרי ההתסלמות שלו, קראו לו ישמעאל. אוקיי, מה הם ציפו שהוא יעשה? די ברור, זה מה שהם ציפו שהוא ייקח את השלטון, מדי עשו. אנחנו, האירועים בינתיים מתרחשים באימפריה העות'מאנית, כן, כל הסיפור, יש חלק אחר של הסיפור באירופה גם, אבל שבתאי צבי עצמו ונתן לעצמי פועלים ברחבי האימפריה העות'מאנית, והציפייה היא שהוא ייטול את השלטון מהסולטן, והוא ניגש לבצע את המשימה. כן, ובעצם, עוד מעט נמשיך בזה, בעצם הוא מתחיל במסלול מעזה, כן, לכיוון קונסטנטינופוליס. הוא מגיע לשם בסוף. עדיין יש לי בעיה אחת, בדרך כלל הולכת עם המשיח בבית המקדש. אם זה לא קורה, אז מה? במה שאתה כן משיח? כל אחד יכול להגיד, אני ארגיש. אני לא מבין, כמו שאמרנו, יש מיליוני נוצרים שמאמינים במשיחיותו של ישו, ובית המקדש, כן, היה אמנם אחד שניסה לקדם את בניית בית המקדש, יש עדיין נוצרים שמנסים לעשות את זה, כן, אבל זה לא מפריע לאמונה. ולא ראיתי שהאדמו"ר מלובביץ', כן, הקים את בית המקדש, ובכל זאת, יכולים לצאת כן לרחוב כאן ותוך כמה, לא, תוך חצי שעה נמצא כמה אנשים שמאמינים במשיחיות של הרבי מלובביץ' ובית המקדש לא הוקם. הוא יקים אותו. אחרי תחייתו הוא יקים אותו. יש תוכניות לא רק שהוא הוקם. יש תוכניות. אחרי תחייתו של הרבי מלובביץ'. עכשיו, נתן העזתי, כן, כמו שאמרתי, יש לו כל משיח שמופיע ואנשים מאמינים, כן, דורש איזשהו מבנה אידיאולוגי שיסביר איזושהי תיאוריה או תיאולוגיה, כן, שתסביר את האירועים שכרוכים. כן, בדיוק השאלות שאתם שאלתם. איך זה שהמשיח בא ועדיין לא נבנה בית המקדש? איך זה שהמשיח בא ונפטר? בסטרופני. איך זה שהמשיח צלבו, כן? כן, ובמידה רבה אפשר לראות את האידיאולוגיות של התנועות המשיחיות כמתפתחות סביב הניסיון להסביר את האישיות הספציפית ואת ההיסטוריה הספציפית של המשיח שהם מאמינים בו. כן, ואותו דבר קורה לגבי שבתאי צבי מהרגע הראשון כמעט שמאמינים במשיחיות שלו, כן? והבעיה עם, כן, עם המשיח הזה, שהמשיח הזה מתנהג בצורה די משונה. כן, וכבר אנחנו רואים כאן את נתן הזאתי משתמש בעקרונות הקבלה הנוריאנית כדי להסביר את אישיותו של שבתאי צבי. כשאדם בעצם כאילו מוות טבעי זה הרבה פחות כאילו קל להסביר לעומת נגיד איך איזה שתלבור. כמו שאמרתי, אני רואה מספיק מקרים שאנשים מאמינים במשיח, ההיסטוריה לא משתנה באופן רדיקלי, מסבירים את זה וממשיכים להאמין במשיחיות שלו. אבל אולי קשור לקטע שקביפו לשבת. שמע, את רוצה לעזור להם? איך להסביר את זה? לא, אני מנסה לשאול איפה זה נובע. כן, בהחלט אפשר. גם אמירה, מי הוא אמורה? אמירה, אדוננו, מורנו, ירום קודו, כשנולד, זה הכינוי המקובל לשבתאי צבי בקרב המאמינים, גם אמירה כשנולד, לא יצא כי אם ניצוץ אחד משורש זה מן הקליפה. ועל ידי תוכו הוציא כל השורש. מה זה? על מה הוא מדבר? השורש זה הנשמה הגדולה, שכנראה הוא מעלים את כל האשכול הניצוצות ביחד איתו. אוקיי, אז מה שאתם רואים כאן, דבר ראשון ברור, קבלת כן? הסיפור על
על הנשמות, כן, או ניצוצות הנשמות שנמצאות בתוך הקליפה. אתם זוכרים את, כן, את הקטע הלוריאני שקראנו בהתחלת השיעור, כן, שצריך להוציא את כל הניצוצות, עד הניצוץ הנמוך ביותר. מי הוא הניצוץ הנמוך ביותר? זה שייך לגבוה, באדם הראשון. שהוא ניצוץ של המשמות, כן? על פי נתן הזאתי, כבר בקטע הזה הוא נכתב לפני האמרה של שבתאי צבי, כן? שבתאי צבי הוא נולד, הוא אותו שורש של אותה, כן, נשמה עקשנית של נשמת המשיח שנמצאת הכי עמוק בתוך נקי הקליפה, כן? על ידי תורכו הוציא כל השורש, כן? אז הוא מוציא, כן, הוא המטרה של שבתאי צבי, המשימה של שבתאי צבי זה להוציא את שורש נשמתו, כן, הנשמה העקשנית ביותר, בעצם אולי הנשמה האחרונה, שכאשר היא תצא הגאולה השלמה. ועל ידי תורכו הוציא כל השורש, ולפיכך, אחר שהוציא כל השורש, הביאו הקדוש ברוך הוא בניסיונות גדולות. וכמה פעמים אחר שהיה עומד ברום, הוא היה נופל לעומק דתהום הרב. מה קורה? הוא מוציא, הוא כמעט מוציא את הנשמה שלו, אבל אז נופל חזרה לתוך הקליפות. והיו מפתים אותו הנחשים לומר לו, איה אלוהיך ברעיות גדולות, בדבר שאין השכל המעשי יכול לסובלו, הוא היה עומד. מה הם, אם כך, על פי נתן הזאתי, מה ההסבר לאופי הקצת משונה של שבתאי צבי, ההערה הגדולה שלו ואחר כך הדיכאון שלו, שכנראה בזמן דיכאון, מה אומר לו, סובבים אותו? שהוא לא משיח. לא משיח, מה? תעזבו אותי, אני לא משיח. מה זה אומר? שמנסה. הוא באותו זמן לצד אותו ניסיון, הוא שוקע חזרה לטרום, כן? אז כאן אנחנו רואים דוגמה יפה כיצד הקבלה הלוריאנית משמשת כדי להסביר את המשיחיות של שבתאי צבי וגם את האופי הייחודי של שבתאי צבי בתור משיח, כן, שסובל מאותן תנודות, תנודות נפשיות קיצוניות. אוקיי, אז אנחנו עדיין ב-1665, עזבנו את שבתאי צבי בירושלים, שבתאי צבי ממשיך ב... הנגודים שלו, מגיע לחלב, אם אני לא טועה, מגיע לאזמיר, ובסופו של דבר מגיע בפברואר 1666, הוא מגיע לקונסטנטינופול. כל אותו זמן, אנחנו מדברים כבר כמעט, פברואר 1666, כן? אנחנו מדברים כבר כמעט שנה של ה... לא, סליחה, חצי. חצי, פחות, משבועות, כן, מיולי 1665 עד פברואר 1666, כן, כמה חודשים שהוא נודד התלהבות עצומה ברוב המקומות שהוא מגיע אליהם, בחלק מהמקומות, דרך אגב עושה רושם שכאן, ככל שהכירו, במקומות שהכירו את שבתאי צבי קודם פחות התלהבות, במקומות שלא הכירו אותו יותר התלהבות. נתן הזאתי בינתיים שולח אגרות, היסטריה עצומה בכל אירופה, בקהילות היהודיות באירופה, המשיח הגיע. כן, ויש לנו תמונות, דרך אגב, בין השאר, אם אתם תראו כאן, מתי זה עיתון, יש לנו כבר עיתונות באותה תקופה, עיתון הולנדי, לא זוכר את התאריך כאן, אבל זה בזמן האירועים עצמם, כן, הופעה של משיע מלך היהודים, שבתאי צבי, ציור של... זה נתן הזאתי וזה שבתאי צבי. כן, עוד סיורים באותה תקופה של תארים את שבתאי צבי, כן, שמועות על עשרת השבטים שמגיעים בעקבותיו, כן, צבא גדול, ואנחנו רואים ספר שנתפס, תיקון שנתפס באותה תקופה, סדר תיקון שמתאר, כן, את שבתאי צבי, מלך המשיח, שבתאי צבי, כן, טקסט שנתפס. אנחנו יודעים, דרך אגב, יש לנו סיפורים, כל מיני מקורות, אנשים מוכרים רכוש בציפייה באירופה, בציפייה לכך שהמשיח יגיע, יהודים יוצאים לרחוב ומסתבכים בקטטות עם נוצרים באירופה, באמת התלהבות עצומה, בהתלהבות הזו שותפים גם חוגים נוצרים. חוגים נוצרים, בעיקר פרוטסטנטים, בהולנד, באנגליה, במקומות אחרים, כן? השנה, איזה שנה היא? 1666. 1666, כן?
כן, מספר משמעותי גם בתרבות המצרית, ציפייה, כמו שאתם יודעים, גם היום בקרב פוגעים פרוטסטנטים יש את אותה ציפייה שהחזרה השנייה של ישו תבוא בעקבות, כן, איזושהי התעוררות משיחית וחזרה של עם ישראל לארצו. כן, אז מבחינה הזאת יש לנו גם תומכים, יש לנו אפילו מקרה או שניים של אנשים שבעקבות זה, כן, התגיירו ליהדות, כן, מקרב אותם פרוטסטנטים שכל כך התלהבו מהשבתות. יש לי שאלה, כשאתה אומר להסתר כאילו באיזה קנה מידה באמת זה היה, כי הרי אמצעי תקשורת לא כאלה, כמו, לא כמו היום. כן, אבל כמו שאנחנו רואים, זו תקופה שכבר יש עיתונות, מגיעים מכתבים. אחד הדברים בהיסטוריה שמפתיעים אולי, אנחנו צריכים לזכור שאמצעי התקשורת היו שונים, מאוד שונים, אבל בכל זאת, הקצב המהיר של הגעת ידיעות גם לפני האינטרנט, הטלוויזיה, כן, והטלפון היה די מהיר. כן, אנשים, כן, תוך כמה חודשים אנשים שומעים, אחד הדברים שאולי היעדר התקשורת מסייע דווקא זה על העצמת השמועות. כן, אין ביקורת. כן, אין זה, אין שידור, אין שידור ביוטיוב שמראה ששבתאי צבי, כן, מטייל, כן, עם חברה של 12 איש ולא רואים בין צבא העיר שהולך. הוא מגיע לאיסטנבול ב-1666. עכשיו, אחת השאלות הרעות, החידות בקשר לפרשה, שנראה שהטורקים לא כל כך מתקנים, השלטון העות'מאני לא כל כך מתערבים בכל הסיפור הזה, אבל כנראה מגיע להם, כן, בכל זאת, באיזשהו שלב זה כאדם, בא, מכריז על שפלותו, וכולי, מעורר התלהבות, סיסרה, לא נראה משהו שהטורקים צריכים כל כך, כן, לשמוח, ואכן, כשהוא מגיע לכושטא הוא נאסר. אוסרים אותו, אבל בשום פעם שאלה מה קורה שם בדיוק, אין מקורות דרך אגב, כמעט ואין מקורות מהצד המוסלמי שמעידים על הדברים. מה שיש לנו זה את המקורות היהודים והרבה מאוד מקורות נוצריים של אנשים שפנים. המקורות המוסלמים אין בידינו, אז מה קורה עם ההחלטות שלהם? לא ברור, אבל הם מצד אחד אוסרים אותו, מצד שני הוא מוחזק בתנאים טובים, הוא מורשה לקבל אורחים, ובמידה רבה זה אפילו מחזק את השמועות, כן? זה נראה קצת כאילו הוא... הם כאילו מכבדים אותו ולא פוגעים. מגיעים משלחות מיהודי אירופה לבקר אותו, ובסוף קיץ של 1666, כנראה בגלל שהתמונות על ההתנהגות שלו הולכות ורבות, וכנראה באופן ספציפי, כשהיה לו ויכוח עם יהודי פולני בשם נחמיה כהן, שנכנס איתו לאיזשהו ויכוח תיאולוגי, פחות או יותר, הוא טען שהוא משיח בן יוסף, ונכנס לסיפור של ויכוח סביב העניין המשיחי איתו, ובעקבות ההלשנה שלו, פנייה שלו לשלטונות הטורקים, שבתאי צבי מובא לפני הסולטן, כן, לראיון בנוכחות הסולטן, וניתנת לו הברירה להיות, כן, לוותר על דתו או לוותר על ראשו. כן, והוא מחליט להתאסלם, משנה את השם, מקבל את השם עזיז מוחמד אפנדי, מקבל משרה ופנסיה, מוחמד עזיז אפנדי. יחד איתו עוד כמה מהמאמינים ואשתו מצטרפים לאמרה ומרים. נתן הזאתי לא ממיר את עצמו, דתו הוא לא נמצא שם דרך אגב באותו זמן. נתן הזאתי ושבתאי צבי נמצאו די מעט פעמים אחד על יד השני, כן, הם פועלים בערוצים, כן, לאותה מטרה, אבל בערוצים שונים. התחלתי להגיד משהו לגבי על שבתאי סיפור מעניין שיש, כן, אני לא יודע עד כמה זה, זה באמת מה שהגיע את זה. אתה יודע, קצת מוזר שבאדם אחד העלה אותו למטה, למעלה, ובאדם אחד הורידו אותו למטה. לכן אני חושב שהסיפור הזה הוא גם לא כל כך, כן, אני חושב שדרך אגב צודק, זה בוודאי לא בן אדם אחד, יש המון תפקיד מאוד חשוב לנתן הזאתי, אבל בוודאי שהיו כאן, כן,
כן ייכנס לניתוחים, יש הרבה מאוד מחקר על השבתות, יש הרבה מאוד כוחות שפועלים כאן. ואמרתי שיש את הכוחות מהצד, כן, בוודאי ההתלהבות והעניין מצדם של הנוצרים בסיפור מעלה את זה. מה קורה בדיוק בקהילה בעזה? העובדה שקהילה שלמה מצטרפת ורב הקהילה מצטרף לאמונה בו, בוודאי מאוד חזקה את הדברים, כן? בוודאי שיש כאן שכמו כל אירוע היסטורי, כן, אין לנו גורם אחד. יש לנו אוסף של גורמים שכן, שהביאו, כן, את, כן, המפגש של כולם גרם באמת לאירועים הכל כך, הכל כך דרמטיים. אלה שמתפחים וממשיכים, כאילו החוקים האלו, שמתפחים להביא בו איך הם... אוקיי, אז זה מה שאני רוצה. עכשיו, לכאורה זה היה יכול להיות סוף הסיפור, סיפור יפה, סיפור נחמד, כן, לא כל כך נחמד, אבל היינו, לכאורה היינו מצפים סוף הסיפור. משיח, באמת זה שובר, זה שבירה מאוד גדולה של הסיפור, כן, התלהבות עצומה, משיח, כן, כל הדברים זה במיוחד לא מה שאתה מצפה את משיח, כן. בסדר, הורגים אותו, אנחנו יודעים שמתמודדים את זה. מקבל, כן, נפטר, אפשר אולי איכשהו להתמודד, קצת על כמה גלגול נשמות, יבוא, עומד, אבל להתאסלם, באמת זה לא מה שאנחנו מצפים שהמשיח יעשה. אבל באופן מאוד, כאן אולי משהו מרשים, אבל שוב פעם גם אולי לא כל כך מפתיע בעצם, אנשים קשה להם לוותר על האמונות שלהם, קשה להם להודות בכך שהם טעו, כן, האופטימיות היא אחד מהכוחות המובילים ביותר את ההיסטוריה, והרבה מאוד אנשים למרות האמרה ממשיכים להחזיק באמונה שלהם. והשאלה המעניינת היא איך הם מסבירים את זה. עכשיו יש לנו כאן טקסט יפה שאני בכל זאת, כן, שבתאי צבי לא כתב הרבה, אבל הוא כתב איגרת אחת שנשלחה ובה הוא עצמו מסביר את האמרה שלו. דעו אחי בניי ידידיי, שהשגתי הרבה להכיר ברור מאוד שהאמיתי, האל האמיתי, שרק אני מכיר אותו, זה כמה דורות, ושעשיתי הרבה הרבה בעבורו, רצה שיכנס בכל ליבי בדין אסלאם. הוא דת הישמעאלים, להתיר התורה ולעשור איסורה ולהפר תורת משה עד אין קץ. כי כך חשוב לכבוד אלוהותו ולגילויו שאכניס פה את כל מי שנפשו הייתה מסכמת אותו. הדאו דכתיב, עת לעשות להשם הפרו תורתך. כמאמר הישמעאלים, תורת משה הנביא בטלה. בסוד וירא את העגל וישלח מידיו את הלוחות וישבר אותה. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, ישר ילחלך ששברת. יען כי תורת משה בלי האמיתי לא שווה כלום כלום. ואל תחשבו אחי שאת זה עשיתי בכוח הערה, כדי שתפחדו ותגידו היום או מחר תסלק ממנו ההערה. להתחרט על מה שאמר והצטער מאוד. זה לא כך. אלא שעשיתי אותו מעצמי זה בכוח גדול וביד חזקה של האמת והאמונה, אשר כל הרוחות שבעולם וכל החכמים שבעולם וכל הנביאים שבעולם לא יוכלו לזוז אותי ממקומי. אוקיי, כאן אנחנו רואים דרך אגב עדות של שבתאי צבי עצמו על התנודות הנפשיות שלו. הוא אומר, לא, פעם זה לא ככה, לא להגיד. מה הוא אומר כאן בעצם? למה הוא המיר את דתו? לחזק את אמונתו כאילו מה זה? בשביל... אלוהים אומר לא לעשות את זה. אלוהים רוצה שהוא יפר את הקשר. אלוהים בעצם, כן, יש לנו כאן, אני חושב, תיאור של יחסים מאוד אינטימיים, התפיסה שלו, תפיסה דתית, מאוד אינטימית, אינדיבידואלית. אני מכיר את אלוהים, אלוהים מכיר אותי, אלוהים נמאס לו. נראה מדת משה, והוא אומר לי לעבור לדת אסלאם ואני עושה את משהו. שוב גם דבר אחד מאוד ברור כאן, מאוד מעניין בקטע הזה, מושגים קבליים כמעט ואין לנו כאן. אין מה? מושגים קבליים או מושגי קבלת הארי כמעט ואין לנו כאן. אני חושבת שכל ההגלת הזאת היא אני לא ציפיתי ש... המטרה שלי לא הייתה לשכנע אתכם במשיחיותו של שבתאי צבי. אם זה נשמע כך, אז זה לא העניין. אין לי גם בעיה אם זה מה שאתם החליטו. בסדר, זה לא בצדק. הרי ממילא, זאת
או שאתה מת או שאתה מתאסלם, ועוד יש לך כאילו, אלוהים עשה את זה, אלוהים זה כאילו... אוקיי, בסדר. לא שכנע. לא שכנע. לא שכנע. לא שכנע. כן, אני מסכים איתך מבחינה מסוימת, שאני הייתי מקבל את המכתב הזה, אולי לא היה נותן לי הסבר מאוד גדול, לא, פחות היה משכנע אותי, ובאמת, האידיאולוגיה השבתאית שמתפתחת מאוחר לא מתפשטת כל כך על פי האידיאולוגיה של שבתאי צבי, אלא דווקא של נתן העזתי ותלמידיו. עכשיו, לא נקרא את זה, איך נתן העזתי, אתם זוכרים את הקטע הזה? הקטע הזה נכתב, וזה מדהים, אני חיפשתי קטע יפה להביא לכם אותו של נתן העזתי שמסביר את האמרה. כן, אבל בעצם הקטע הזה, אני חושב שאתם יכולים לראות שנכתב לפני האמרה, נתן העזתי יכול להשתמש בדיוק באותה תיאוריה כדי להסביר את האמרה. איך נתן העזתי יסביר את האמרה? בדיוק, זה ההסבר. על פי אותו היגיון של קבלת הארי, אומר נתן העזתי והרבה מתלמידיו, ההתאסלמות היא הכרחית. כן, כדי להגיע כן, לתחתית הקליפה, כדי להוציא את הניצוצות האחרונים, חייבים להגיע לעומקי הקליפות. כן? עכשיו, יש את הנחשים, יש כמה הסברים, אבל אחד מהם אומר, איך הוא ייכנס לשם בכלל? כן? הנחשים לא יתקחו את הרב, לא יתנו למשיח להיכנס בשביל להוציא את הקליפות. מה הוא צריך לעשות? להתחפש. הוא צריך להתחפש, הוא צריך להתאסלם, הוא צריך לעשות כאילו, כן, שכל מיני, כן, משתמשים בכל מיני מדרשים, ומפתחים מדרשים, יש דימוי אחד של התולעת שנכנסת לעץ בשביל להרוס אותו, את הבניין מבפנים, צריכה להיכנס פנימה ולזחול פנימה ולפורר אותו מבפנים. באמת העניין של התחפושת חוזר הרבה פעמים, הדמות של אסתר, כן, באופן די, יש, השם אסתר הופך אפילו לשם, כן, לשם רשמי אחר כך בקרב מאמיני שבתאי צבי לשבתאי צבי. כן, כמו אסתר שהתחתנה עם אחשוורוש כדי להציל את היהודים, כך גם שבתאי צבי צריך להיכנס לבית המלוכה הטורקי כדי להפיל אותו. כן, עכשיו אני לא יודע אם זה חרטה או לא חרטה, אבל התיאוריה הזאת היא שכנעה, כן, כמות נכבדת למדי של אנשים שהמשיכו להחזיק באמונה שלהם. שבתאי צבי, ביניהם, כן, אנשים שהיו שייפים בהחלט לאליטה האינטלקטואלית של היהדות במאה ה-18. במאה ה-18. יש לי כן, מה היה? זה לא המצווה שבאה בעבירה של שולת. משמע ששולת היא תדעת הרבה יותר, אני חושב שהוא מתחפש. עכשיו שהוא עושה דברים... אוקיי, שוב פעם, אוקיי. יש כאן מגוון די גדול. גם בקרב המסבירים על ידי שעת האצבי. יש שיאמרו שזה התחפשות, יש שיאמרו שהמשיח צריך לעשות כן, לא, כדי להוציא את אותו שורש אחר. כן, את כל הניצוצות הוצאנו על ידי קיום המצוות. את השורש האחרון של המשיח צריך טכניקה מיוחדת בשביל להוציא אותו. והטכניקה הזאת לפעמים כרוכה במעשה הרבה. כאן זה קשור דווקא לשאול דווקא באישיות הספציפית של שבתאי צבי. כן, את אותם מעשים מוזרים שהסבירו כבר קודם לכן, כן, כתיקונים, מסבירים עכשיו גם את מעשה ההתאבלות, ההתאסלמות כמעשה זר שבעצם מטרתו היא תיקון ואנחנו לא יכולים להגיד. אגב, נתן העזתי לסלט? לא, נתן העזתי לא יתסלט. רק המשיח צריך לעשות את זה. אין המשימה שלו. אבל יש לנו עוד שאלה מעניינית. המשיח הגיע. כן? המשיח הגיע. התחיל את שלב הגאולה. עכשיו, אנחנו יודעים מה, או לא יודעים, מנסים להסביר מה קורה עם המשיח עצמו, אבל מה קורה איתנו? מה אנחנו צריכים לעשות? שוב, כולנו מקובלים לוריאנים. אנחנו יודעים שכדי לתקן, אנחנו, כן? מה אנחנו צריכים לעשות כדי לתקן? תפילות, קיום מצוות, נכון? בגלל שזה מעלה את הניצוצות. אבל עכשיו המשיח הגיע. לא צריך. לא צריך. הכל נקי.
וכך באמת חלק מן השבתאים אומרים, קטע מטקסט בשם מגן אברהם, של תלמיד, אחד מתלמידי נתן הזאתי, וכך הוא אומר, והנה כאשר המוכה או הנופל צריך לבלום פיו ממאכלים ומשקים הנגדיים למכות, וצריך זמן כפי מה שישאר הרופא המובהק האמיתי, כך ממש המציאות המצוות. מה אומר כאן? הוא מסביר את המצוות. מה זה המצוות? המצוות הן כמו? תרופה. מי הוא החולה? האלוהות, אולי ישראל, אולי העולם כולו, כן, כן, צריך, כן, יש המצוות, הן תרופה למצב של מחלה. והנה, כאשר יגיע תור זמן הרפואה, שהם עליית ניצוצי הקדושה על מקורם, אזי ודאי שלא יצרח המוכה אל ציוויי הרופא. כי ודאי אז לא תצטרך השכינה על ייחודים ומצוות התחתונים, כדי שתתעלה, כי כבר עלתה. אוקיי, זה באמת אותה תורה שכבשה מאוד את ליבו של גרשון שולם החוקר. זה חלק מההתלהבות, אני חושב, של השבתאות, שלא ניכנס למה המחקר כל כך אהב ואוהב את השבתאות, אבל דווקא העיקרון, מה שמשך את התשומת לב, שגם את ההתלהבות של שולם וחוקרים אחרים, שדווקא על בסיס הקבלה הלוריאנית, והעיקרון התיאורגי, שהדגשתי הרבה במהלך הקורס הזה, שבעצם הפונקציה של התפיסה התיאורגית הייתה חיזוק של אורח החיים ההלכתי היהודי. כן, הרי למה אנחנו צריכים לקיים מצוות? לא בגלל סיבות חינוכיות ומסוריות וכו', כדי שהעולם, כן, תיקון העולם עומד על קיום המצוות. כן, מבחינה זאת אפשר לראות את הקבלה כאחד האידיאולוגיות החזקות ביותר דווקא לשימור אורח החיים היהודי. כן? ולכן אני מדגיש וחוזר ומדגיש בניגוד קצת לדימויים, שקבלה היא בעצם כן, גורם מאוד מאוד שמרני ומשמר בהיסטוריה היהודית. על מה שאנחנו רואים בשבתאות, שעל בסיס אותה אידיאולוגיה, כן? בדיוק אותה אידיאולוגיה של תיאורגיה משמשת כאן כהצדקה לעזוב את אורח החיים היהודי. כן? דווקא אותה אידיאולוגיה שכל כך חזקה את אורח החיים היהודי, ברגע שיש יהודים שאומרים, הנה, המשיח הגיע, כן, על פי אותה אידיאולוגיה, אנחנו יכולים להגיד, בעצם אנחנו צריכים להמשיך לחיות כיהודים שומרי מצוות, לא צורך מציאות. כן? אז מבחינה זאת, כן, אני חושב שזה לא מרכז הסיפור כאן, אבל בהחלט אנחנו יכולים לראות את אותו עיקרון ששולם קרא לו העיקרון האנטינומיסטי, כן, האנטי-הלכתי, כן, שנובע מתוך השבתאות, דווקא בהסתמך על התיאולוגיה, התיאולוגיה הקדמית. שבתאי צבי מאיר את דמותו, עזבנו אותו בשנת 1666, וכמו שאנחנו רואים, הוא עצמו, נתן הזאתי, אחר כך חוגים אחרים מנסים להסביר את המציאות החדשה מתוך החזקה, המשך האמונה במשיחיותו של שבתאי צבי. שבתאי צבי עצמו, באיזשהו שלב הוא מוגלה על ידי אלבניה, בגלל שהוא ממשיך, כן, גם לאחר האמרה שלו, הוא ממשיך לקבל אנשים, ממשיך להכריז על המשיחיות שלו, הטורקים מגלים אותו ככה לקצה האימפריה העות'מאנית לאלבניה, שם הוא נפטר ב-1676, נתן הזאתי ממשיך להסתובב בקהילות שונות, להפיץ את התורה החדשה שלו, למה המשיח מתאסלם, וב-1680 הוא נפטר, ועדיין הסיפור לא נגמר. כן, עדיין אנחנו מוצאים חוגים שממשיכים להאמין במשיחיות של שבתאי צבי. חלק מהם מתאסלמים. זה אחרי המוות שלו מה? כן, בעצם זה מתחיל. 1680. קבוצה גדולה, נדמה לי, בשנת 1683, שלוש שנים לאחר פטירתו, בהנהגה בסלוניקי, בהנהגת אבי אשתו של שבתאי צבי, יוסף פילוסוף, וגיסו של שבתאי צבי, יעקב פילוסוף, קבוצה של נדמה לי כ-300 משפחות מתאסלמת, מצטרפת לאסלאם, אבל שומרת על האמונה בשבתאי צבי,
שומרת על השפה הספרדית-יהודית, כן, על הדינו, וממשיכה להתקיים בעיקר בסלוניקי, גם באזמיר יש לנו קהילות שהתקיימו לפחות עד תחילת המאה ה-20, לאחר ההגליה, חיו בסלוניקי בשכונות משלהם, שמרו על המנהגים הייחודיים שלהם, על האמונה בשבתאי צבי, סיפור מעניין, שלוש קבוצות שונות, בין השאר דיברת על גידולי נשמות, חלק מהמנהיגים של הקהילות הם האמינו שהם גידולי נשמתו של שבתאי צבי וכולי, לאחר חילופי האוכלוסייה או הטרנספר, איך שחילפו של האוכלוסייה המוסלמית ביוון, הקהילה בסלוניקי, לכאורה עם מוסלמים, חזרו לטורקיה, כן, הוגלו לטורקיה, איך שתרצו, והקהילות במידה רבה התפוררו, למרות שעד היום קיימות קבוצות של השבתאים האלה, או אנשים שמבחינה משפחתית, יודעים, הם יודעים ויודעים עליהם שהם שייכים לצאצאים אותם משפחות שבתאיות. השם שלהם שהם מכונים על ידי הטורקים, שם גנאי, הם מכונים בשם הדולמי. דולמי. דולמי. כן, שמשמעותו הוא מתהפכים, המתהפכים. קצת קונוטציות, כן, על העניין שהם לא, כן, מבחינת האמונה שלהם, וגם שם גנאי להומוסקסואלי. אז הכל יש. דולמי. כן, זה לא, הם קוראים לעצמם בשם המאמינים. זה השם הפנימי שלהם. טקסט, זה טקסט דרך אגב שהתגלה בשנות ה-50. ראיתי אותו בהרווארד בספרייה. פרופסור אמריקאי שלימד באיסטנבול קיבל קובץ של כתבים שבתאיים מידי אחד התלמידים שלו, נמצא בספרייה, חלק זה קובץ של שירים, חלק מהם מתפרסם. יצחק בן צבי מאוד התעניין באדולמה, וגם הוא נסע לסלוניקי וקיבל כמה כתבים מידי הצאצאי השבתאים. שיר קשה מאוד לראות. הכתיבה היא עברית, השפה, הספרדית יהודית, מה שכתוב כאן זה קנתי דירוש השנה לאילנה. קנתי דירוש השנה לאילנה. אוקיי, זה התרגום כאן, לדוברי הספרדית, ישראל אספררה, אסטאלגריה, שפצי, כיס ללוס דלדיה. כן, בעברית ישראל יקבל על יום של גילה, בבוא שבתאי צבי הוא יום בהילה, יביאנו מקום עץ חיים בו נגלה, משם עלייה יש וירידה חדלה. כן, אתם רואים ש... תרגום לא טוב. זה שיר שנכתב לכבוד טובי שבט, שהוא כנראה הטקסט הזה נוכח עם עוד כמה עדויות שטובי שבט שאנחנו כולנו נכון. ושחוגגים הוא מנהג שבתאים, שנוסד על ידי השבתאים, ובאמת אדון מי המשיכו לחגור אותו בסדר אותו בשבילה. אדון מי עדיין, כמו שאמרתי, קיימים היום, רובם נסתרים, מסתירים אותם, מאוד רגיש בטורקיה הסיפור של אדון מי, בגלל שחלק גדול מההנהגה החילונית הטורקית, כן, הטורקים הצעירים שביצעו את המהפכה ויצרו את טורקיה המודרנית, כן, היו בני הדולמה. השאלה הגדולה ביותר מטרידה האם אטאטורק היה בן הדולמה. אין ספק, אטאטורק יליד סלוניקי, הוא למד בבית ספר, מורו האהוב היה בוודאי דולמאי בן למשפחת דולמה. יש אדם אחד שטוען מפיו של אטאטורק עצמו, שאטאטורק האמין בשבתאי צבי והיה בן הדולמה. האדם הזה הוא איתמר בן אבי. באוטוביוגרפיה של איתמר בן אבי הוא מספר שהוא פגש את אטאטורק, שהיה עוד קצין לפני המהפכה, ואטאטורק לאחר שני בקבוקי וודקה שהם אוהב אתכם שתו ביחד, אמר לו, אני לא מבין אתכם את היהודים, אני לא מבין למה אתם מאמינים בשבתאי צבי, כמון. שאלה לגבי העדות הזו, בטורקיה לא כדאי לכם לחזור על התיאוריה. כן, היום חלק מבני הדולמה קצת פותחים, פתוחים, כן, נפתחים יותר, זה אדם בשם הילגס זורלו, שהוא כותב לי הרבה אימיילים,
עוד כמה אנשים שכן שכותבים לי, הם לרוב יודעים מעט מאוד על המסורת המשפחתית שלהם. יש קצת ניסיונות לחזור ליהדות, שכמובן הרבנות לא מאוד שמחה לזה, כן, אבל בולבלין יש לו בית הוצאה לאור, יש לו אתר אינטרנט, כך שהדון מעדיין, יש עדיין שבתאים. קבוצה אחרת של שבתאים קשורה לדמות בשם יעקב פרנק. יעקב פרנק, שנולד ב-1726 למשפחה שבתאית, נשלח על ידי משפחתו. שבתאים שנותרו ביהדות שלהם המשיכו לשמור על קשר עם אדולמי. וכמו במקרה של יעקב פרנק, הם היו שולחים את הילדים שלהם לתקופת חניכה אצל אדולמי בסלוניקי. אז אותו יעקב פרנק שנולד במזרח אירופה, באזור גדוליה, שאנחנו יודעים שהיה מרכז גדול של שבתאים, נשלח בילדותו לאדולמי, חוזר לפודוליה בשנות למזרח אירופה, בשנות ה-50, מכנס קבוצה גדולה של אנשים ותומכים סביבו, ובשנת 1756, במהלך איזשהו טקס שבתאי, שלפי התיאורים של מי שראה אותו, היה כרוך בכל מיני דברים לא כל כך מקובלים, כן, קיבלו את האורות, הורידו את הבגדים, זה לפחות מה שהאדם שעבר על יד חלון הבית בו התכנסו תומכיו של יעקב פרנק, רץ לרבני הקהילה וסיפר להם, מהומה גדולה מתעוררת סביב זה, כן, השבתאיות של יעקב פרנק והמעשים המוזרים שהוא ובני הקהילה שלו עושים נחשפים, ובעקבות זה יעקב פרנק ובני הקהילה שלו פונים לשלטונות הנוצריים, מבקשים את חסותם ומבקשים להמר את דתם לנצרות. החשמל, אני לא זוכר איזה תפקיד היה לאותו קרדינל פולני, מאוד מרוצה מהעניין הזה, הוא מסכים לקבל אותם תחת תנאים מסוימים, הם קיבלו תנאים מסוימים להתנצרות שלהם, שני תנאים מעניינים, שיורשה להם להמשיך לגדל פירות, ושיורשה להם להמשיך להחזיק בספר הזוהר. כן? בני הקבוצה קוראים לעצמם, דרך אגב, השם שהם קוראים לעצמם לא פרנקיסטים, אלא זוהריסטים. הם אנשי הזוהר וקונטרה-תלמודיסטים, אנשים שהם נגד התלמוד. הם, כן, לפני ההמרה שלהם, הם מנהלים ויכוח פומבי עם היהודים, עם השלטונות הרבניים, בו פרנק וחבריו מאשימים את היהודים באכילת דם תינוקות נוצריים. שימוש בדם תינוקות נוצריים בהכנת המזון. כן, אחרי זה הם ממירים את דתם לנצרות, אחרי זה הם שולחים איגרת, כן, לקהילות היהודיות. תדעו שבעל העת לעשות להשם הפרו תורתך. וגם זה מה שאמרו חז"ל, עד שתהפך כל המלכות למינות. אתם רואים, דרך אגב, הפסוק הראשון שימש גם את שבתאי צבי להצדקת ההמרה. והגיע העת שהבטיח יעקב שאבוא אל אדוני סעירה. מהו סעיר? מהו אדום? הנוצרים. כי עדיין לא מצינו שהלך עד העת הזו, שהאדון הקדוש שלנו הוא יעקב, שלימא דחולה, המבחר של האבות, בן יעקב פרנק, הוא שהוליך אותנו בדרך אמת בדת הקדושה של אדום. כי דווקא בדוך תביש המקולה, דווקא במקום הרע ביותר מכולם, תמן תשכחו במוקנה. שם תשכח, תימצא הגאולה. כן, אותו היגיון שבתאי עכשיו מוביל את יעקב פרנק להמרה לנצרות, בעקבותיו קבוצה גדולה ממירה את דתם לנצרות, עד לפחות אמצע המאה ה-19 אנחנו יודעים על חוגים פרנקיסטים שממשיכים שוב פעם לחיות כנוצרים, אבל לשמר לפחות שרידים של האמונה שלהם בשבתאי צבי וביעקב פרנק. ויש לנו הטקס של 1756. בנוסף, יש לי דקה לסיים, הרבה מאוד שבתאים נשארים, כלומר אנשים ש... שומרים על חייהם היהודים, חיים רבניים, כן, אורתודוקסים,
כן, לכל דבר, אבל ממשיכים להאמין ששבתא צבי היה המשיח, וממשיכים לקוות להופעה השנייה שלו. כן, העלייה של יהודה החסיד, בשנת... זה הייתה עלייה, אלף, כן, ממש, 1690, בין 1696 ל-1700, בית כנסת החורבה, שעכשיו כן, נפתח מחדש בחגיגות גדולות, קבוצה של אנשים שהחזיקו באמונה שלהם בשבתא צבי ועלו לארץ ישראל מתוך תקווה לתחילתו השנייה בשנת 1800 של שבתא צבי. ספר חמדת ימים, אחד הספרים המשפיעים ביותר מבחינת מנהג ואורח החיים, נכתב על ידי שבתאים. קל מאוד לזהות את זה, בגלל שבין השאר יש גם כמה שירים יפים שראשי התיבות של המחבר כתובים, כן, שמו של המחבר רשום בראשי השורות של השיר. שמו של המחבר, נתן בן אלישע אשכנזי. זהו נתן העזתי. כן, אז הספר הזה, שוב פעם, מנהגים קבליים, ט"ו בשבט דרך אגב מופיע כמובן בחמדת ימים, וגוג על עצמך התיאור שלו במנהגים של פנים אחרים. איפה זה? זה החורבה, בעירה. אחד מגדולי החכמים במאה ה-18, רבי יונתן אייבשיץ, נחשף, כן, איש הלכה מאוד חשוב, כן, נחשף כשבתאי על ידי אחד מחושפי השבתאים, רבי יעקב. שבתאי, ממש לא... אוקיי, אז אנחנו, את השיעור הבא, אנחנו נפתח אולי באמת בשאלה של השפעת השבתאות על הדור. מי נחשף? רבי יעקב. יעקב אנגל.